בוא נעלה נושא של האם יש היגיון בללמוד מהספר שלי ולא ללמוד ממני. צורך כן, בוא נשאל שאלה הגיונית. נגיד שבן אדם רבתי איתו נניח, והוא אומר אני רוצה ללמוד מהספר ולא רוצה ללמוד לך, לא רוצה לך, אבל הספר שלך אני אלמד. בוא ננסה להבין מה השכל שבדבר, מה עומד מאחורי התהליך הזה, אמת, לא אמת וכו' וכו'. אז קודם כל בעיקרון, סתם בשביל ההקדמה, אז רבי נחמן אמר פעם, פניו, הוא אומר ככה, כדי לראות את הצדיק אתה צריך להסתכל, לקרוא בספר שלו, הוא אמר, אתה צריך לראות את הצדיק, משהו כזה, ואז הוא אמר, איך אתה רואה את הצדיק? על זה שאתה לומד בספר שלו, ואז הוא אמר, פניו, שכלו וחוכמתו של הצדיק נמצאים בספר. מה זה פניו? כי פניו יש לזה כמה תפיסות, פניו במובן הגשמי, ופניו במובן פנימיותו, מי הוא באמת. כי אדם גשמי שאומר אני, מתכוון לזה. אדם רוחני שאומר אני, מתכוון למשהו פנימי. עכשיו, כשאני אומר אני, מתכוון לזה גם למשהו פנימי. אז אם אתה רוצה לראות אותי הזה, תבוא לפה, אתה רוצה לראות אותי הזה, אז זה כבר נמצא בתוך הספר. רוצה לראות מי אני באמת, תקרא בספר. רוצה להכיר אותי, תקרא בספר. מה הפנימיות שלך. עכשיו, בוא ננסה להבין את ההיגיון. אז בוא ננסה להבין את ההיגיון. עכשיו תראו, ברגע שבן אדם בא ללמוד, בוא ננסה להבין את הרציונל למחורה, אני רוצה ללמוד בספר שלך ולא רוצה ללמוד ממך. מה השכל שבדבר? עכשיו, בתהליך של למידה, המטרה היא, קודם כל נראה ביחס ללמידה, ביחס למטרת הלמידה, למה בכלל אתה רוצה לקרוא את הספר? למה בכלל אתה רוצה ללמוד ממני? מה בעד ונגד? למה בן אדם רוצה ללמוד? כי הוא חושב שחסרה לו אינפורמציה. מה אתה לומד? אינפורמציה. מה אתה חושב שחסר לך? אינפורמציה. עכשיו, כיצד אתה יכול להשיג את האינפורמציה? בספר, בווידאו, פנים אל פנים, פגישה אישית, פגישה קבוצתית, ועוד וריאציות כאלה ואחרות. עכשיו, מה היתרונות והחסרונות באופן כללי של כל צורת לימוד? אז מבחינתי, הדבר הכי, אם אתה רוצה ללמוד, אז הדבר הכי אופטימלי זה ללמוד בפגישה אישית, באחד על אחד, בלי ספר, ולא מתוך ספר או וידאו או משהו כזה. למה? כי ברגע שזה פגישה אישית, גם לא קבוצתית, פגישה אישית אחד על אחד, אז בעצם האינפורמציה היא כמה שיותר קרובה למה ששאלת באותו רגע. זאת אומרת, ברגע שאתה נגיד קורא ספר, אתה בראש שלך צריך לעשות, הרי אתה לא באמת שאלת את מה שכתוב בספר, צריך לעשות השלכה למה מעניין אותי ולעשות איזה דימוי ולהגיד הוא התכוון לב ולעשות השלכות. לעומת זאת כנן בווידאו וכו' וכו'. מה היתרון של וידאו על ספר? כי בווידאו יש לך, כי בספר אתה רואה רק את המלל בפני עצמו, אבל בווידאו יש לך גם כן את הקטע הוויזואלי. בוויזואלי גם מועברים מסרים. גם דרך הבעות פנים וכו' וכו', יש לך גם מסר שנקלט באמצעות הוויזואלי ולא באמצעות השמיעה. בהנחה שהמסר הזה זה המסר הנכון סתור. תראה, הנחת העבודה אומרת שאם אתה בא ללמוד ממני, אז זאת אומרת שאתה חושב שאני מלמד אותך. לא. זאת אומרת שאם כשאני מלמד אותך אני עושה ככה, שזה משמעות אחת. אם אני עושה ככה, יש משמעות אחרת. אם אני עושה ככה, כי זה כאילו להכניס לך את האינפורמציה למוח, גם באמצעים ויזואליים ולא באמצעים שכליים מופשטים בלבד. באמצעות הוויזואלי עכשיו, ולכן, בווידאו, שזה שני חושים, גם שמיעה, גם וידאו, אז זה עדיף. עכשיו, ומה עדיף יותר? פנים אל פנים, כי זה בכלל יותר ממשי, ויש לזה את היתרונות שלו, של הממשי, כי פעם גם יש איזה וידאו שהסבר לנו, שאם אתה רואה וידאו, או קורא ספר, או נגיד שבדיוק אותו דבר, אמרו לך בממשי, לממשי יש יותר עדיפות, כי המוח של הבן אדם, מתייחס בצורה יותר רצינית, למה שהוא רואה בממשי, מאשר למה שהוא רואה בוידאו. זאת אומרת, גם אותו וידאו בדיוק, אותו מה שעכשיו, אתה רואה בוידאו, זה לא אותו תחושה כמו ש... זה לא אותה תחושה כמו שאתה רואה את זה פנים אל פנים, כי במוח לא יצויר שבן אדם, מבחינתו לראות וידאו ולראות ממשי זה אותו דבר. לדוגמה, נגיד שאתה הולך לקולנוע ואתה רואה שם יריות, אתה הולך ברחוב ואתה רואה יריות, בהנחה שאתה חווה את זה אותו דבר בדיוק, זה לא משנה את יריות עם הוידאו. אבל מה לעשות? שבפועל אם אתה הולך ברחוב ויורים לידך, או אתה בוידאו ויורים מולך, זה לא אותו דבר, כי במוח אצלך יש יותר משמעות והתייחסות לויזואלי. ולכן ברגע שזה ויזואלי, יש לזה משמעות יותר גדולה. ואם זה, אבל עדיין יש את החיסרון, אבל אם זה, כי כשאני מדבר איתו,
אז הוא לא מבין, אז זה קשור אליו, כמו שהיה קודם. ולכן, אם זה פגישה אישית שהיא גם ויזואלית, גם זה, גם זה, גם זה, אז מהנקודת המבט של אני רוצה ללמוד, אז בפגישה אישית יש לך הכי הרבה יתרון, כי מועבר לך הכי הרבה אינפורמציה שמתאימה למה שאתה צריך באותו רגע, ולמה אני מחייך? כי מי שרוצה למצוא את ההפך, שיחפש אותו לבד. תמיד יש הפך, נכון? מי שרוצה את ההפך, שיחפש אותו לבד. לכל מה שאמרתי. למה ספר עדיף על פגישה? יש חסרונות, כאילו. תחפש אותם. עכשיו בוא נתקדם קדימה, עכשיו. מה הסיפור של הדבר? זאת אומרת, שמצד הרצון שלך ללמוד, בהנחה שאתה קורא את הספר, זה אומר שאתה חושב שלמי שכתב את הספר יש משהו להגיד לך שאתה לא יודע. עכשיו, איפה יש סיכוי יותר גדול שאתה תקבל ממנו אינפורמציה נוספת שאתה לא יודע בצורה יותר מהירה? באמצעות הספר שלו, או באמצעות שתשאל אותו בצורה ישירה, תסביר לי ככה וככה? ברור שאם תשאל אותו בצורה ישירה, תסביר לי ככה וככה, אתה הרבה יותר מהר תגיע לתשובה. עכשיו, לחלק מהדברים שאני אומר אין הפך, כי הם נכונים לצד הגדרתם. זאת בהנחה... אז זה לדוגמה. וזה דוגמה ההפך. כי בהנחה שקריאה בספר אתה צריך לעשות השלכה, אז אם אני אדבר איתך אתה לא צריך לעשות השלכה. וגם בזה אתה צריך למצוא הפך. כי האמת היא שאתה צריך להיות כל כך חכם, שאתה לא תראה הבדל בין המסר הישיר למסר העקיף. ואף על פי כן, אתה מעדיף שיגיד לך את זה בצורה ישירה ולא בצורה עקיפה. אם אתה רוצה להגיע יותר מהר לאיפה שאתה רוצה להגיע. עכשיו, אז בהנחה שכל זה נכון, אז איך יכול להיות שיבוא בן אדם ויגיד, תקשיב, אני מאוד רוצה את מה שיש לי ליד בראש שלו, ולכן אני אקרא את הספר שלו, אבל אני לא רוצה לבוא לדבר איתו. למה? מאוד פשוט, כי כשבן אדם בא, השאלה עד כמה הוא מפוקס בפנימי או בחיצוני. אם הוא מפוקס בפנימי, אז הוא עושה השוואה רק לפי פרמטר אחד. איפה המקום שבו מועברת עליי יותר אינפורמציה שרלוונטית למה שאני רוצה כרגע? תשובה, שמה, תפגוש את אליעד באופן אישי, תשאל אותו, ואם אתה מסתכל רק על, על, האינפו, על המלל ועל הוויזואלי וכו' וכו', אז באופן יחסי, בשיחה אישית, שאתה שואל בדיוק את השאלה, ובדיוק באותם מילים שהם המילים הכי רלוונטיות לך, נותנים לך את התשובה לפי וכו' וכו', אז זה הכי ממשי, אבל אם בן אדם הוא לא מספיק מסתכל בראייה פנימית, אלא הוא עדיין גשמי, מה שנקרא, ומסתכל הרבה על האמצעים הוויזואליים, אז לפעמים, איך שאני נראה בוויזואלי, או איך האסוציאציות שנקשרות לו למה, שזה מפריע לו להתרכז. זה... ואז הוא אומר, תקשיב, אני קשה לי להתרכז, אני רוצה לקרוא בספר. אוקיי, סבבה, תקרא בספר, אבל תמיד שזה הרבה יותר לאט. כי מצד הלימוד עצמו, פר לימוד, פה זה תמיד יעדיף מאשר בצורה, בצורה פחות וירטואלית. אלא אם כן אתה רוצה להיות מאושר בצורה וירטואלית. אלא אם כן אתה רוצה להיות סלע בצורה וירטואלית. אלא אם כן מספיק לך להבין אותי בצורה וירטואלית. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה להבין אותו, אבל שאני גם אחר כך אוכל ליישם את מה שהוא אומר, אתה צריך את זה ממשי. ממשי, תבוא לממשי. ואף על פי כן, אני חוזר עוד פעם הקודם, שאם בן אדם, מה שמעניין אותו זה רק הלימוד, שיש פה עוד שתי תפיסות. מה אתה רוצה להיות, חבר שלי או ללמוד ממני? אם אני רוצה ללמוד ממני, זאת אומרת, הוא לא מעניין אותי אם הוא חבר שלי, לא אכפת לי איך הוא מדבר, לא אכפת לי כלום. אני רוצה את הצורת חשיבה שלו. איפה אתה מקבל אותה הכי טוב? כשאתה מדבר בפנים ובפנים. אבל אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה רק ללמוד בנו, אני רוצה שגם הוא יהיה תחליף לאשתי, שגם הוא יהיה תחליף לדות השוקה שלי, שגם הוא יהיה תחליף לחברים שלי וכו' וכו'. אז אתה אומר, רגע, הוא לא מחייך אליי מספיק, הוא לא זה, הוא לא זה. ואז אתה אומר, רגע, אני גם רוצה ללמוד ממנו, אבל בו זמנית אני גם רוצה שהוא יגיד לי שהוא חבר שלי. אז אם הוא לא אומר לך שהוא חבר, שאתה אומר, רגע, למה הוא לא חבר שלי? אני לא יכול להתרכז בלימוד, כי אין לי חברים. וכמו שהיה אחד שאמר, אני רוצה ללמד אותי איך לעשות כסף, אבל תלמד אותי איך אני יכול להגיע למצב שאני לא רוצה לעשות כסף. אמרתי לו, מה אתה רוצה? אתה רוצה ללמד אותך איך לעשות כסף? אתה צריך לרצות יותר לעשות כסף. אתה רוצה לא לפחד לאבד את הכסף? אתה צריך לרצות פחות שיהיה לכסף משהו בניך. ואז הוא התלונן, אמר, רגע, הוא רימה אותי. הוא לא את זה אמר לי ולא את זה אמר, אמרתי לו, כי אתה רימית את עצמך, אתה ביקשת שני דברים הפוכים. אז הוא אמר, כן, אבל ליד אמר שהוא יכול להביא לי שני דברים הפוכים. אמרתי לו, נכון, אבל בינה שתיישם את מה שאני אומר לך, ואתה לא מיישם את מה שאני אומר לך, לכן אתה נשאר הגיוני, ובהיגיון אתה לא יכול להשיג שני דברים הפוכים, אז תחליט מה אתה רוצה. בכל מקרה, איך זה יתחבר? במובן של מה אתה רוצה, אתה רוצה ללמוד, או אתה רוצה קשקשת? אתה רוצה קשקשת, אתה אומר, תראה, המזגן לא מתאים לי, אני מעדיף לשבת בבית עם כוס קפה, לא יודע מה. אבל אם אתה, מסתכל פר אינפורמציה, איפה עוברת אינפורמציה שיותר תואמת את מה שעובר לי במוח כרגע, תשובה, לפגישה אישית שבה אתה מספיק כנה להגיד מה קורה לך כרגע,
כי גם בפגישה אישית, בן אדם הרבה לא אומר מה קורה לו כרגע, ואז הוא מקבל תשובות לפי מה שהוא שאל. אבל אם הוא אומר בדיוק מה קורה לו כרגע, למרות שהוא אף פעם לא אומר בדיוק, מה קורה לו כרגע, אבל בהנחה שאתה אומר משהו שהוא יותר קרוב למה שקורה לך כרגע, אז גם התשובה היא יותר תואמת למה שקורה לך כרגע, ואז יותר ממשית, ואז יותר מובנת וכו' וכו'. הבנו? שאלות על הספציפי הזה? אתה הבנת את המסר? מה השכל זה? זה המהלוך שיש מאחורה, מה זאת אומרת מה השכל? הסברתי. אה, הסברתי. אה, מה המשמעות של זה? כן. מה המשמעות של זה? השאלה, במה אתה מתמקד? בפנימיה, קודם כל, זה ההסבר הגשמי. זה קודם כל הבנה לתהליך הגשמי. עכשיו בוא נבדוק איפה בתוכך. יש תלמיד, איפה בתוכך יש מורה, איפה בתוכך למורה יש ספר, איפה בתוכך למורה יש הרצאה, איפה יש לו פגישה אישית אחד על אחד, ואיפה אתה בורח מהפגישה האישית עם המורה שבתוכך, ואתה אומר, אני מעדיף לקרוא את הספר. נכון? סוג של. הבנו את השאלה? מה, אתה הבנת? הבנת. יפה, כאילו איפה כל הסיפור הזה נמצא בתוך כל אדם ואדם? תשובה, בהנחה שהמורה הוא נמציא אידיאל, קוראים לו אמת, אמת, בסדר אמת, השאלה היא עד כמה אתה לומד מהאמת, באופן אישי אחד על אחד או דרך ספרים. לפעמים אתה אומר, תראה, אני מאוד רוצה את האמת, ואתה לומד את האמת, אבל זה לא כתוב בספר. כאילו חיצוני לי, זה ספר. ולפעמים אתה אומר, לא, זה יותר ממשי לי, אני רואה את זה פנים אל פנים, לא רק ספר, ולפעמים אתה אומר, אבל אף על פי כן זה לא כמו, ולפעמים אתה בא למפגש קבוצתי אפילו, אבל מה שאני אמרתי קודם, שאפילו בפגישה אישית, אתה צריך להיות כמה שיותר כנה עם עצמך מול מי שנותן לך אינפורמציה. במשמעות שככל שאתה יותר כנה עם עצמך, אז גם התשובה אתה יותר תתאים לך. ומה זה אומר? זה אומר שגם אתה מול האמת, השאלה היא עד כמה אתה באמת בודק את האמת מול מה שבאמת מפריע לך. כי בן אדם, לא, הרבה פעמים הוא לא באמת אומר מה מפריע לו ובודק את זה ביחס לאמת, הוא כאילו מעמיד פנים שמפריע לו למשהו אחר, ואז הוא אומר, טוב, מה האמת לגבי משהו שלא באמת מפריע לו? אבל אם הוא לוקח את מה שבאמת מפריע לו, ובודק מה באמת האמת, אז הוא נגעל, לצורך העניין. אתה הבנת את זה? מה הקונפליקט שזה מייצג? השאלה היא, מה השורש של הדבר? זה מאבק בין פנימי לחיצוני. מה אתה רוצה יותר, את הפנימי או את החיצוני? אם אתה רוצה גם וגם, אז אתה בקונפליקט. אם בן אדם אומר, אני רוצה רק את החיצוני, אז הוא גם לא צריך לקרוא את הספר. אתה רוצה רק חברים, לך למקום שיהיו לך חברים. אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה סתם חברים, אני רוצה להעמיק. אוקיי, אז לך למקום שמעמיקים. לא, אני רוצה לך למקום שמעמיקים ושיהיו חברים שלי. אבל תחליט, אתה רוצה עם תנאים או בלי תנאים. ואחד דופק את השני. אז הוא נכנס לפרדוקס, כי יש לו פרדוקס בראש של עצמו. עכשיו, מה לעשות? שאני באופן יחסי יכול להיות חבר של בן אדם, אבל המציאות לא בהכרח חברה שלך. זאת אומרת, אתה יכול לבקש מלאים כמה דברים שאתה רוצה, והוא אומר, לא, בא לי לעשות לך הפוך. מה אז תעשה? לכן, מלכתחילה, תתרגל לבדוק מה האמת, למה זה ככה ולא אחרת, במקום לבלבל את המוח, אבל הוא עשה רק נגד רצוני. שאלה, מה אתה מחפש יותר? זה כל הסיפור. הובן, על זה, כן. קודם כל, אין איזה סדרה מסוימת. מה טוב, איזשהו תמיד מחפש שאלה. סתם, יש לו שאלה, זה אומר שהוא חיפש אותה. גם אם היא נמצאה מעצמה, זה אומר שהוא חיפש אותה. מה טוב, איזשהו מחפש שאלה? כי לחפש שאלה זה בעצם אומר, אני רוצה להבין את זה גם ברמה של למצוא איזו שאלה. כי אם המידע הזה לא גאל אותי, זה אומר שיש לי עליו עוד שאלה. אז בוא נחפש מה עוד לא הבנתי בזה, כי אם פעם אחת תבין משהו, אבל תיגאל. אז דיחו, האם הבנתי? אז איך לא ניגאלתי? כי יש לי לזה עוד שאלה. אז הוא תמיד מחפש את השאלה, וזה טוב מאוד. כן, תמשיך. לא, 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 כי אינסטינקט הוא, ברוב המקרים, לא משנה מה אני אומר, יש לו איזו שאלה. כן, דבר. שאלה ראשונה, אין סתירה מסוימת בין זה שאתה אומר, יש אדם ויש לו משנה מסוימת, אתה אומר, אני לא לומד מהאדם, אני לומד מהספר שלו. הרי, כאילו, אם אתה מחפש, נגיד, לצורת חיים של הספר, קרוב לוודאי שהבן אדם מבטא את זה. אתה לא שואל את זה עליי, אתה שואל שאלה באופן כללי. כן, יש פה שאלה אחרת, אתה צודק משהו אחר. תראה, זה כמו נגיד שאומרים, הדתיים הם טובים, אבל, סליחה, התורה היא טובה והדתיים רעים. יש תפיסה כזאת, שלפעמים אומרים, תראה איזה תורה, אומרים לך, לא, התורה היא טובה.
הדתיים הם לא טובים. מה זאת אומרת? רגע, אבל אם הם לומדים את התורה ומתנהגים ככה, אז מה אומר על התורה? אם כל מי שלומד תורה מתנהג ככה, אז מה זה אומר על התורה? יכול להיות שהם לא יודעים את התורה, אולי הם סתם מוציאים, אבל... עכשיו, מה המשמעות של מה שאתה אומר? אני אסביר לך. תראה, בהנחה שההתנהגות שלי לצורך העניין, בוא נלך על לבוש בשמי, בהנחה שההתנהגות שלי מבטאת את מה שאני מבין, אז אם אתה לא רוצה, אם אתה לא מוכן לקבל את האוטפוט שלי, אז אל תבדוק מה האינפוט שלי. אלא אם כן אתה מניח שלך אולי יהיה את אותו אינפוט ואתה תביא האוטפוט אחר. האוטפוט הכוונה מה קורה, אינפוט זה מה הכנסת. אוקיי? זאת אומרת, אם אתה אומר הוא מתנהג לפי מה שהוא מבין, אז אם אתה לא מקבל את איך שאני מתנהג, ואתה לא רוצה להגיע למצב כזה, ואתה לא רוצה קשר עם אדם שמתנהג ככה, אז הדבר הכי טוב שאתה יכול לעשות זה להפסיק ללמוד ממני. כי אם אתה תלמד ממני, לא רק שתהיה בקשר עם מישהו כמוני, אתה תהיה כזה. לכן, הכי טוב, אם אתה לא רוצה קשר עם מישהו כמוני, תפסיק ללמוד ממני, נתק את החשיבה. המזל הגרוע, שלא משנה מה אתה עושה, אם תהיה מספיק חכם, בסוף תבין אותי ואז תהיה כמוני. אבל זה כבר סיפור אחר. לא, אבל מה השכל של המבחין? מה השכל של ה? מי שעושה הבחנה. אומר, יש את הישיות ויש את ה... כי הוא טוען, כי יש טענה אחרת, כי הוא לא מבין עד כמה התפיסה שלי מקיפה את סך כל האירועים. הוא אומר, תראה, התפיסה של אליעד היא בפני עצמה. וההתנהגות שלו היא שקלול של התפיסה שלו פלוס של תסביכים כאלה ואחרים. והוא אומר, תראה, ואם לי תהיה את התפיסה שלו, אז בגלל שלי את זה, בגלל שהוא חושב שאני לא יודע את התסביכים שלי, אז הוא לא מתנהג אחרת בצורה כלשהי. אבל זה נכון, ביחס לצורה שהוא תופס אותי, אבל אם הוא היה מבין שמה שאני אומר זה תפיסה שהיא מקיפה את הכל, אז מחויב המציאות שבסוף הגישה שלו תהיה כמו הגישה שלי, כי אני פועל לפי תפיסה שלי, לא לפי התסביכים. עכשיו, למה קורה? הוא, אותו אדם, פועל גם לפי התסביכים שלו וגם לפי מה שהוא מבין. אז הוא בטוח שאני פועל לפי התסביכים שלי לפי מה שאני מבין, אז הוא אומר, תראה, ההתנהגות הרעה שלו בעיניו זה בגלל התסביכים. ההתנהגות הטובה שלו זה בגלל התפיסה שלו. אז בוא נלמד את התפיסה שלו ונגזור מן הדברים אחרים וננצל מההתנהגות הרעה שלו כי זה בגלל התסביכים. בסדר, אבל מה האמת? שואל שהכל בגלל התסביכים או שהכל בגלל התפיסה. וזה לא משנה, כי בשורה התחתונה אתה רוצה את התפיסה, יש אפשר להביט בזה. כן. בעניין הדתיים, התורה והדתיים, אפשר לשאול? אתה יכול לשאול ואני אענה רק אם זה קשור ישיר. אבל תענה, תזרום. למסר שאני ניסיתי להעביר. אתה שומע, הביקורת שלך על התורה והדתיים... אני אמרתי שיש לי ביקורת על התורה והדתיים? אמרתי, מי שמעביר ביקורת על התורה והדתיים? לא אמרתי לי. לא, לך אישית יש ביקורת על התורה והדתיים. מה שאתה לא יודע עליו. יש משהו שאתה לא יודע עליו. יש משהו שאתה לא יודע. ודאי שאני יודע. מה אתה לא יודע? אתה יודע מה אתה לא יודע? אתה לא יודע, אני חזרתי בתשובה אתמול ואני התחרטתי מכל מה שאמרתי פה. דעתך על התורה והדתיים, אני יודע פיקס. ודעתי על האנטי תורה והחילונים, אתה יודע פיקס גם כן? דעתך על התורה ועכשיו אני מדבר, ברשותך. השאלה אם אני יכול להיות רצה לנו. בסדר. אבל בוא נדבר על זה אבל בנפרד, בוא נדבר על זה בנפרד. לא, אז לא עכשיו? כן, לא. לא, בסדר. טוב, זה הבנו, על הנושא הספציפי הזה הבנו. מה אתה הבנת, דבילי? הבנתי. בכל זאת, תן איזו תובנה, שהשלחת לעצמך מה העניין הזה. לא יודע, אין לי תובנה. לא מצאת איפה בתוכך, יש את הפנימי, חיצוני, ספר, וידאו, הרצאה, פגישה, מול האמת שלך, מול המורה שבתוכך. אתה רואה משהו די ברור. איפה השלחת אותו עליך? יש משפט, אני רק אזכיר, יש משפט לרבי נחמן שאומר, אינו דומה השומע תורה מפי הצדיק לשומע מפי מי ששמע. צדיק אמר לך משהו. ואחר כך מישהו שמע שמישהו אמר לו לא אותו דבר. יש לו דבר נוסף שאומר, אינו דומה הקורא בספר לשומע מפי מי ששמע, לשומע מישיבות. ואינו דומה אם אתה שומע ורואה, אם אתה רק שומע, ואני אגיד עוד דבר, אינו דומה הצדיק ששומע צדיק אחר מדבר לרשע ששומע צדיק אחר מדבר, כי הכי אידיאלי זה פשוט תהיה צדיק ואז תבין מה צדיק דיבר איתך. עד שלא תהיה צדיק לא באמת הבנת מה אמרו לך. אף על פי כן תנסה. מה שאני שומע אותך אומר בסוף לפחות זה דווקא חיסרון על פגישה שהיא כמעט הספר, כי ספר
יש איזושהי תורה, ואתה אומר שבפגישה אישית איתך, בן אדם יכול ליצור פיצול. שהוא יכול ליצור עליך פיצול. לא, הפיצול נמצא אצלו בראש, לא, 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 לא. אם הוא בא, אם יש לו כבר את הפיצול בראש, אם הוא בא בפוקוס רק ללמוד, פה ברמה הטכנית, יש אינפורמציה שהיא תואמת את המקרה הספציפי שלך כרגע. אבל אם יש לו בראש פיצול, והוא עוד לא סגור מה הוא רוצה וכו' וכו', אז יש לו קונפליקטים. אז הוא אומר, אני מעדיף ככה, מעדיף ככה. לא, ממש אתה אמרת שהוא מפצל אותך, שאומר, זה בגלל התיאוריה וזה בגלל הסיטואציות שלך. אז הוא יוצר פיצול בך, לא משנה, אתה יודע מספיק. כי הוא עוד לא הבין מה לימדתי, כי מה שאני למד זה מקיף את כל העניין. אוקיי. לא, אז אני אומר שבספר הוא לפעמים לא יראה את הפיצול, שאולי במפגש הוא כן יראה. ואז אולי להבין שהפיצול הזה הוא לא פיצול, נכון, לא, בסוף, נכון, בדרך הספר, אם יהיה לו יותר שכל, אז הוא יתרכז בפנימי. עכשיו, למה הדבר דומה? לכאלה נגיד שמקיימים יחסים בחושך. למה בחושך? הוא אומר, אני רוצה, אבל לא רוצה לראות מה אני רוצה. רוצה ולא רוצה. בדיוק, כי אם אתה רוצה, למה אתה צריך להסתתר? הנה, אותו דבר, נכון? אותו שכל. הוא אומר, אני רוצה, אבל אני לא רוצה לראות מה אני רוצה, כולנו לא רוצה את זה, אז בוא נעשה חושך. אבל אם אתה כל כך רוצה, אבל אם אתה כל כך רוצה, או חצי חושך. אבל אם אתה כל כך רוצה, אתה שערות. לא, רוצה חושך. ספליט כזה. זה אותו דבר, אותו השכל. אבל